חג שמח, חג שמיני, חג עשרת, יום השמיני של סוכות, נקרא גם בשם שמחת תורה. ישנה שאלה ידועה ומפורסמת, למה עושים שמחת תורה בסוכות? הרי מתן תורה היה בסיוון, מסיוון עד תשרי זה 6 חודשים, 5 חודשים, מה קורה? למה עכשיו? התשובה נתנו משל למה הדבר דומה? לבת מלך שהמלך רצה להציע אותה לנסיכים ולרוזנים ולעשירים, והבת ממאנת. אחרי שנים שהוא לוחץ עליה, ביתי בתה תתחתני כבר, אמרה לו, אני כבר בחרתי את החתן. מי זה? שומר הסף ההוא. זה לא מכובד, בת מלך, את יודעת שאת בת מלך. אמרה לו, זה מה שאני רוצה. טוב, שאלו אותו, כמובן שהסכים מיד, ומיד ערכו חתונה ברוב פאר. כל 7 הימים, החתן, פניו לא היו שמחות, כיאה לחתן שנושא אישה וכל שכן בת מלך. ואחרי שנה בא החתן של המלך, אומר לו, אדוני המלך, אני מבקש לעשות לי חתונה עוד פעם, מסיבה ושמחה עוד פעם. למה? אבל תראה, אני חייב לומר לך את האמת. שמת לב שאני במשך שנה הייתי, בהתחלה הייתי קודר, והייתי לא נראה טוב, כי התפלאתי. מה חסר למלך? למצוא בני מלכים ואוזנים? מה לקחו אותי שומר הסף? אמרתי, בטח יכולה בנפשה, ויכולה בגופה. אמרתי, מי יודע איזה תיק מלבישים עליי. ואכן פחזתי. אחרי שראיתי, עבר חודש, עבר חודשיים, עבר שנה, אישה כלילת המעלות, לא חסר לה כלום, ומום אין בך. עכשיו אני רוצה באמת לשמוח, נת עשה לי שמחה. ככה עם ישראל, זה המשל, הנמשל הוא, עם ישראל בסיוון קיבלו את התורה, אבל לא הרגישו שהתורה היא כל כך נעימה, כל כך טובה, כל כך מתוקה, עד שעבר כמו 30 שנה. לכן כשהגיע חג סוכות, ושם השיא של השמחה, ביקשו עם ישראל, בבקשה, תעשה לנו שמחה. ואין לך מקום הכי בטוח והכי נכון, אלא לעשות אותו בשמיני, שהוא למעלה מהטבע, שזה שמחת תורה. ולכן יש מצווה לשמוח, ולא סתם הגיעו רבותינו לומר ששמחה בית השואבה שהייתה אז, הגיעו אנשים לממדים גדולים, בעלי רוח הקודש, בעלי נבואה, אפילו יונה שהוא התנבא, אמרו רבותינו שהוא התנבא כשהוא היה בשמחה בית השואבה. ולכן אמרו חכמים, כל מי שלא ראה שמחה בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. אני מאחל לכם חג שמח, מועדים לשמחה, תזכו לשנים רבות, נעמות וטובות. כבוד לתורה, זו בשמחו, בשמחה.